האפליקציה שאני בחרתי להציג לכם היא אפליקציה שנקראת Little Genius. זו אפליקציה שמאפשרת לי ליצור משחקים באמצעות תכנים שאני בוחרת. אני לוחצת על האפליקציה, נכנסת אליה, זה המסך הראשון שמופיע לי. אני בוחרת להוסיף משחק, אני לוחצת על הפלוס וקופץ לי האפשרות המסך הזה. אני רושמת פה בשורה הזו את המשחקים שאני בוחרת להוסיף. בחרתי במשחקים בחשבון. אני עושה הוספה, לוחצת על הכפתור ומתווספת לי אפשרות של משחקים בחשבון. אני לוחצת על זה, ופעולה הראשונה שאני נדרשת לעשות זה לבחור את הצבע, את הרקע של המשחק. בחרתי בצבע אפור, הכי בנאלי. יש לי, כמו שאמרתי, 3 אפשרויות של משחקים. אני לוחצת על הכפתור האדום וזה מציג לי את 3 האפשרויות. אז כרגע אני אציג לכם את האפשרות הראשונה, שזה Tab to Answer. אני לצורך העניין בחרתי בחשבון, אז אני אציג את האפשרות הזו באמצעות תרגיל שאני ארשום אותו. אני לוחצת על העיפרון, זה נותן לי לבחור צבע, אני בחרתי בצבע סגול. אני רושמת את התרגיל 6 פחות 2 ואני לוחצת על העיגול האדום שהראיתי לכם קודם. אני לוחצת כאן על הוספה, מוסיף לי עיגול אדום אחד למסך ואני גוררת אותו לתשובה הנכונה של התרגיל, שמן הסתם זה 4. לאחר מכן יש לי את האפשרות להקליט את התרגיל, אז אני לוחצת על ההקלטה 6 פחות 2 וברגע שהתלמיד מסמן את האפשרות 4 זה נותן לו את you did it ואנחנו יכולים להמשיך. אני אלחץ על continue. ברגע שאני רוצה להוסיף שקופית למשחק הקיים, אני לוחצת על פלוס ואז זה נותן לי את האפשרות או new level או duplicate level. ברגע שאני לוחצת על ה-duplicate level זה משכפל לי את הדף, אז זה נותן לי את אותו דף, ואם אני לוחצת על new level זה פשוט נותן לי דף חלק. אז כרגע אני אציג לכם את האפשרות השנייה, שהיא בעצם יצירת מבוך. ברגע שאני לוחצת עליה זה נותן לי את האפשרות הזו. אז קודם כל אני עשיתי את אותה פעולה, אני ציירתי בית בעזרת העיפרון ועשיתי איזשהו מבוך. אני בוחרת בקוף, פה באפשרות הזו אני בוחרת בקוף ואני בוחרת שהוא יאכל את הבננות האלה. אני עושה add boat, ברגע שאני לוחצת על add boat כמה פעמים זה מוסיף לי כמה וכמה נקודות, ואז אני פשוט בוחרת לסדר את זה בסדר שאני רוצה. אני יכולה גם כן להקליט פה, סתם לדוגמה, עזור לקוף לאכול את הבננות. ותלמיד פשוט מותח קו לאורך השביל הדמיוני פה שיצרתי ועוזר לקוף לאכול את הבננות. עכשיו אני אציג את האפשרות השלישית, שהיא בעצם אני הכי התחברתי אליה, זה ליצור למתוח קו בין מילה לדוגמה לצליל הפותח שלה. נניח בננה בא, גמל גה, מחשב מה, ואני לוחצת על האפשרות, על העיגול האדום שהיה לי ועל האפשרות השלישית, ואני עושה פשוט הוספה של עיגולים. לוחצת כאן על הוספה,
כל פעם זה מוסיף לי עיגולים בצבע אחר, ואז אני פשוט מותחת שמה את העיגול בהתאם למילה שלו. זאת אומרת בננה, ב, גמל, גה, מחשב, מה, ואז פשוט מותחים קו בין המילה לצליל הפותח שלה. זה פחות קשור לחשבון, אבל זה המשחק הראשון שעלה לי בראש. וזהו. אני באופן אישי נורא התחברתי לאפליקציה הזאת, השתמשתי בה גם בסדנה עם הילדה ונורא אהבתי את זה. בהצלחה.